לגרמניה ועוד עוד. הבנת? לא הבנתי כלום. בהחלט יותר סימני שאלה מסימני קריאה, אבל העיקר שמגיבים, להגיב זה חשוב. זה טוב להגיב. אנחנו נמצאים עם פרופסור דני חיימוביץ', שהוא מנהל המחלקה למדעי הצמח באוניברסיטת תל אביב, ועם הסופרת הדוקטור מאיה טבת דיין. אנחנו נתחיל איתך, פרופסור חיימוביץ', למה אנחנו בכלל צריכים מזון מהונדס גנטית? השאלה למה אנחנו בכלל צריכים להגדיל את כמות המזון שיש לנו. אם עדיין היה לנו מיליארד איש בעולם, לא הייתה לנו בעיה להאכיל את העולם, ולא היינו צריכים להגדיל את היבולים. ואנחנו פשוט חייבים להכיר בעובדה שעד 2050 יהיו 9 מיליארד איש בכדור הארץ. אבל יהיה פחות אדמה, וצריכים להמשיך להגדיל את היבולים, ובינתיים הם הגיעו לפלטו. כלומר, אלה מקרה אסון כלשהו, אז זה המצב שהולך להיות. אתה יודע, יש רק מספיק אוכל בעולם ל-30 יום אם יהיה אסון גדול. אוי ואבוי. האם המזון המהונדס בריא לאדם או שיש פה סכנה? כל המחקרים מראים שאין הבדל תזונתי בין אוכל עם גנים שהכניסו על ידי הנדסה גנטית, וגנים, תראה, גם העגבניות היפות שיש שם, הכניסו להם גנים מצמחים אחרים, מעגבניות אחרות. כל החקלאות שלנו הוא כתוצאה מהתערבות גנית שבני אדם הכניסו להם. כן, נכון, אבל זה לא כאילו שהם, אתה יודע, עשו אהבה עם סוס. זה עדיין עגבנייה אחרת. כן, אבל אם אני אתן לך את הבחירה לאכול עגבנייה מהונדס גנטית או עגבניית בר, מה תבחרי? אני אבחר בר, כי אני אוכלת את כל הבולישיט הזה. אבל את תמותי מחר, כי עגבניית בר הוא רעיל. תשובה לא נכונה. אבל כל האוכל שלנו הוא כתוצאה מהתערבות בני אדם. ואנחנו בחרנו גנים או תכונות כדי להשתמש בהם. בואו נראה ביחד אספקט בעייתי אחר או נוסף או בעייתי שעוסק בתופעה שקורית בהודו ולא רבים יודעים עליה. זו התאבדות המונית של חקלאים כתוצאה בעצם מכניסה של מזון מהונדס גנטית. בואו נראה את זה. וזה רחוק מלהיות קטע מסרט הודי. זהו הצד האפל של הגלובליזציה והצמיחה המטאורית של מדינות העולם השלישי. חברות אמריקאיות שהשתלטו על שוק הזרעים בחקלאות ההודית, הובילו את החקלאים העניים לתלות אבסולוטית בהם, והותירו אותם עם חובות בלתי נגמרים וייאוש שלא מותיר ברירה. Seed is the most important input in agriculture. And it is the most precious thing to a farmer. And now they have been robbed, stolen by these MNCs. And the one who is in control of seed, is in control of agriculture, control of food, control of economy. In 2 days, 94 farmers will commit suicide. About 600 will attempt it. יותר מ-200,000 נשים הודיות התאלמנו מבעליהן העיקרים ב10 השנים האחרונות, לאחר שאלה שמו קץ לחייהם בתלייה מעל עץ בשדה או בשתייה של הדשנים שהיו מיועדים לאדמתם. आमच्या काळात तो हे साधायचं नाही. गरीब असेल तरी कष्ट करून जगू म्हणून असं. In the same 2 days, over 4,300 farmers will quit agriculture for good. If you take the period between 1991 census and 2001 census, 8 million farmers have quit farming. That's about 2,200 a day. दुसऱ्यांचं होत असताना आपलीही तशीच परिस्थिती आहे. पण नाही केले झोप नाही लागत आहे म्हणे कसं कळायचं. In the same 48 hours of your seminar, on average, the government of India will write off 2,376 crores for the biggest corporate houses and richest people in this country. הודו כמשל, משל לצידה המכוער של הצמיחה המסחררת, שדורסת בדרכה את החלשים, הנאלצים לשאת אותה על כתפיהם, ולשלם את מלוא המחיר, לעתים אף בנפשם. זה פשוט מחריד. לפי אם אתה לוקח את המספרים האלה, אז בעצם טוב, ביומיים הקרובים התאבדו משהו כמו עוד 95 חקלאים הודים ביום. דוקטור טבת דיין, את כתבת על זה, נכון? את רוצה לספר לנו למה זה, כאילו, איך לא שומעים על זה נגיד, ואיך זה עובר כאילו חלק? הסיפור הזה, אני לא כתבתי עליו, אבל הוא עניין אותי מהצד של האלמנות שנשארות באחור, עם שדות, עם המון חובות, ובעצמן בדרך כלל גם מתאבדות. עכשיו,
נתחיל מזה שלא מדברים על האלמנות שמתאבדות. הן בכלל לא ספורות ב-95, 92, איזה מספר שלא תיתן. ואגב, גם מרבית העיקרים לא נספרים בכלל. הרבה מהם בכלל אין להם, לא רשומים בממשלה, ואלה שרשומים בממשלה ונספרים בדרך כלל מטייחים את הסיפור הזה. הוא סיפור שאין הרבה מה להתגאות בו. ומה שקורה בו בקצרה, אני אגיד, זה שכבר מאז תחילת שנות ה-90, ממשלת הודו ביקשה, הממשלה הפדרלית של כל המדינות, כל אזורי הודו, ביקשה לפתוח את השוק ההודי כדי שמוצרים הודים אחרים יוכלו להשתלב גם בעולם. והיה לה אינטרס ברור לקבל לתוכה מוצרים, כשבהדרגה, מה שהיה הדרגתי, היום כבר פרוץ לחלוטין. והעיקרים האלה הבטיחו להם זרעי קסם, ממש ככה קראו לזה. העיקרים הם נבערים על פי רוב אנאלפביתים. הבטיחו להם magic seeds, ככה הם קוראים להם. ומה כל כך מג'יקל? שתולעים לא יאכלו את היבולים שלהם. והחומרי הדברה מאוד מאוד יקרים בהודו. זו הייתה הבטחה שנשמעה נפלא להפחית את ההוצאות על הגידול, והבטיחו משהו כמו 40 או 50% יותר יבולים, יותר תוצרת. והרבה מהם התפתו וקנו את זה. בהדרגה, אנחנו מדברים על רצועה שנקרא פעם חגורת הכותנה ההודית, היום היא נקראת חגורת הנפץ או חגורת ההתאבדויות ההודית. בהדרגה הממשלות המקומיות שם הפסיקו למכור את הזרעים המסורתיים ואפשרו לחברות הזרות יותר ויותר דריסת רגל. והעיקרים מצאו את עצמם עם זרעי הקסם. את היבולים שלהם תולעים אוכלות בשמחה רבה, מסתבר. הם לא מתאימים למזג אוויר המקומי שהוא סוג של מונסון מאוד אינטנסיבי, ואז חודשים ארוכים של בצורת. הם לא מתאימים לאזורים שאין בהם שיטות השקיה טובות ויבשים מאוד. והם הוחדרו רק בגלל שיש למישהו אינטרס שהזרעים האלה יחדרו. יש אינטרס. עכשיו, כן, יש הרבה אינטרסים פה. העיקרים עצמם מוצאים את עצמם. לובים כסף כדי לקנות את הזרעים האלה שעולים פי אלף יותר מזרעים מסורתיים רגילים. לא ניתבים מול שום יבול בסוף השנה. אין להם שום כסף לא להחזיר על מה שהם רכשו כבר, בטח לא לרכוש זרעים חדשים. זה סיפור טרגי, לא ספק. אני חוזרת לך לפרופסור חיימוביץ'. זה מחיר הכרחי? כלומר, זו תופעה קשה, ואולי זו תופעת לוואי של משהו שהוא הכרחי? תראה, שמת אותי בנקודה קצת רגישה, כי זה סרט אין שום ספק נוגע ללב, אבל זה שיש עובדה שאנשים מתאבדים ויש זרעים של צמחים שעברו הנדסה גנטית, זה קצת בעייתית, כי אם מסתכלים בסטטיסטיקה, מתי התחיל את התאבדויות, הם התחילו בשנות ה-90. ואפילו היה כתוב שם בתוך הכתבה. מתי התחילו את הגידולים הראשונים של הנדסה גנטית בהודו? 2002. אז זו תופעה שהתחילה עשור לפני שהתחילו את הצמחים עם ההנדסה הגנטית. אז זה כתוצאה באמת של עוני, זה כתוצאה מטכנולוגיות חדשות שאנשים לא הצליחו ליישם. קדמה באופן עקרוני וקושי בליישם אותה. וכשאתה עושה את המגבלה, נגיד, אפשר לראות כל מיני קורלציות סטטיסטיות, אבל זה לא אומר שאחד גורם אחד לשני. שאלה אחרונה אליך. לענות לזה רגע? אנחנו זמננו קצר, ואני צריכה עוד שאלת סיכום. לאור מה שאמרת על זה שהמזון בעצם אין בו שום סכנה בזה. מניין, האם כל השם הרע של מזון מונס גנטית נובע רק מסיפורים כאלה, סיפורים אנושיים? אני חושב שחלק מהבעיה זה בא מבורות, וחלק מהבעיה זה בעיה של מדענים. שאנחנו לא הצלחנו להביא את המסר, תראה, כשאנחנו שומעים הנדסה גנטית ומיד מראים תמונה של פרנקנשטיין, זה מה שאנחנו חושבים עליו. אבל אם אנשים יבינו שהעגבניות הצ'רי הישראלים היפים, זה לא משהו טבעי. אם נשים את זה בטבע, הוא ימות. הוא לא יכול להחזיק מעמד. כל החקלאות שלנו היא תולדה של התערבות בני אדם. טוב. נושא מורכב, בלי ספק. כן, אנחנו רוצים לשמוע על זה עוד, אנחנו נאלצים לסיים. תודה רבה לשניכם. תודה.